מעביר את הכדור הזה למיוקה, עושה הכל יפה מיוקה, הנה ביתה והשאר! 1-0! שירן ייני עם השלישי שלו העונה! איזו התקפה מפתיעה של מכבי תל אביב! 1,500 צהובים באוויר עכשיו עם השאר הנפלא הזה! מתחיל את המהלך, הנה מיוקה, ייני מקבל עם השפיץ לרשת הגבוהה, אי אפשר לעשות כדור כזה ב-1-0 למכבי. ייני זה האס של אבי לינדוס. תראו את מיוקה, איזו עבודה. וייני הוא האס של אבי לינדוס. נצליק פתיחת העונה בהרכב הראשון בחוליית הקישור, עושה עבודה טובה מאוד הילד הזה. כדור קרן, בזכות מכבי תל אביב. כדור עולה לתוך הרחבה, ייני נוגח את השלישי. שער חוקי למהדרין. לא בסון ולא שטרית וגם לא קינן. ימנעו משירן ייני את השער השלישי בזכות מכבי תל אביב, שפותחת את העונה הזו עם ניצחון. 3-1 למכבי תל אביב. הנה התנועה של ייני, אף אחד לא שומע עליו, הוא נוגח לרשת. אתה יש איזו הרגשה של משחק פתאום קצת. הכדור לא טוב, סכם משום מה. הכדור עכשיו למגל השבילי, מול השער, מגל השבילי בפעול, קאר! כדור גדול, גדול של שירן ייני, אם אני לא טועה, כדור גדול בין שתיים. השופט עשה שיפוט גדול פה. לא עצר, נתן לידידה להמשיך. ויאני. בסיום יוצא מנקה של מגשבילי. זה מה שמכבי תל אביב עשה. הגנה מעובה ולעשות אותם בגול והם עשו את זה. כדור יפה מאוד, מגל השבילי ברגל שמאל, בלי לעצור, לפינה הקרובה של דבידוביץ'. יופי של כדור, יופי של בעיטה, שער מצוין למגל השבילי. נתנו עם ההגבהה, והנה השער הראשון! 1-0 למכבי תל אביב. שירן ייני כובש בדקה השביעית של המשחק, סליחה. הוא מעלה את הקבוצה שלו ליתרון של 1-0. הנה בוזגלו, הנה ההגבהה, הנה הלקיחה, הנה השער, לא, צלם הקו, עכשיו זה ברשת! 1-0, שירן ייני, מעלה את מכבי תל אביב ליתרון של 1-0, בדקה 72. שים לב, 5 שחקנים. סמוך לתיבת החמש, פעם אחת רוזן מציל מהקו, אבל הוא לא יכול לעשות זאת פעמיים. הנה. עוד הכנסת כדור לרחבה, בוזגלו! פנימה! מהלך נהדר, ייני עם ההגבה, בוזגלו עם ההתרוממות, שמוטלסקי נוגע בכדור, אבל זה לא עוזר לו. בוזגלו ליד הכדור, מסובב אותו פנימה, וזה ברשת! שירן ייני עושה 2-1 למכבי תל אביב! דקה וקצת הצליק מעמד השוויון של בני יהודה, אנשי בני יהודה בהלם,
הצהובים יוצאים מגדרם ומכבי תל אביב בדרך לניצחון. איזה סיום דרמטי לבדר יש לנו למשחק הזה הערב. ההתרוממות של ייני לכדור המדוד של בוזגלו, האנגובה רק נוגע בכדור הזה, אבל הכדור ברשת של זה יהודה.